ישראל חנוכה. כל זיהום האוויר שיש בארץ, תוכניות לבנות תחנה, עוד תחנה פחמית באשקלון שתגביר את הפליטות בישראל במקום להוריד אותם. זיהום אוויר מתחבורה במקום שתהיה תחבורה ציבורית, מדיניות של אי אכיפת חוקים נגד מפעלים מזהמים, כל הדברים האלה, שכל מה שצריך בינינו זה סך הכל שראש הממשלה יחליט שהוא שם על זה דגש ויסגור עניין. נר שלישי של חנוכה ויום ראשון לחופשה של הילדים, אנחנו מזמינים אתכם לקסמים ונפלאות במוזיאון ארצות המקרא. משימה ביוון, ציור בלשי עם ג'יימס בונד בין גלריות המוזיאון בעקבות פח השמן האבוד עם שחקנים מקצועיים בתלבושות מרהיבות בדמות חשמונאים ויוונים ושחזור תהליך הפקת השמן בעת העתיקה. וגם קליוסטרו עושה הנפלאות וחבריו הקוסמים, זושה ודייב מלך הערפדים במופע מיוחד של קסמים עתיקים וניסים לחג. וזה כמובן רק חלק קטנטן משלל האירועים במוזיאון. אנחנו מצפים לאלפי אנשים שיבואו ויקדשו את המוזיאון מירושלים ומכל הארץ. אנחנו מוצפים בהזמנות, ובאמת הפעילויות שאנחנו עורכים כאן הן פעילויות איכותיות. אנחנו הקדשנו הרבה מאמץ ואנרגיה כדי שהפעילויות האלה יהיו מרתקות, והציבור באמת אומר את שלו ומגיע בהמוניו. עשרות רבנים ופעילים מהציונות הדתית ביקרו בצהריים בכפר יסוף שבשומרון כדי להביע מחאה על הצתת המסגד במקום ולהעביר מסר של פיוס לעם המוסלמי. הם תכננו לסייע בניקיון המסגד ובשיקומו ואף הביאו ספרי קוראן במקום אלו שנשרפו, אלא שלמשלחת לא הותר להיכנס לכפר והמפגש עם אנשי הדת המוסלמים נערך במחסום צהל. מן באולפן נאסר אבולל, תושב הגבעה הצרפתית, שלום לך, ערב טוב. קודם כל, דעתך על ה...